מה שנראה עכשיו, שתי טבלאות, אחת מתייחסת לחרבות, חרבות ברזל, שאומרים פה גם ויקיפדיה מופיע, אפשר לראות בדיוק ויקיפדיה פרטים על המלחמה הזאת, ולצערנו, היא התחילה עם יותר מ-1,000 נרצחים, כפי שאמר הנשיא הרצוג, נו, זו השואה, בדיוק את הדבר קרה בשואה, מספר כל כך גדול של קורבנות. טוב, כל הפרטים כמובן שלו בויקיפדיה, זה לא קוראים ויקיפדיה. מה שאנחנו רוצים להראות זה בתורה, מה מופיע, אלא היו גם לימודים חשובים. אז דבר ראשון נראה באמת על חרבות ברזל. זה לא מופיע במשפט אחד. אז מחפשים את הפגישה הכי טובה, בדרך כלל ספר דברים, אומר הגאון מבין את זה כנגד האלף שלנו. ומה שאתם רואים פה מופיע בספר דברים, איזה ספר דברים החמישי, ו... פרק כ"ח, כמה פסוקים בכ"ט, כיוון שזה משמעותי מבחינת המיקום. אבל מה באמת רואים פה? קצת מפחיד, יודע פסוקים כולם, הם פסוקים של שואה בגרמניה, ממש כל הקללות הנוראות, פרשת כי תבוא, פרשה שנקראה לפני השואה בגרמניה, 98 קללות, טוב, לא הבינו. תקלות פה, אבל קצת מפחיד שזה גם מתאים להשוואה שקורה עכשיו, כפי שאומר הרב הנשיא הרצוג, אני שבהגבלה מופיע השנה הזאת, תשפ"ד. אם כן, יש פה מלחמה שנקראת חרבות ברזל, ישראל בין שואה, והפסוקים מפחידים, עוד הפוך והשיגוך, מה שישנדוך. כי לא שמעת בכל השם אלוקיך, מה נעשה ככה תורה אומרת שכל הצרות האלה בואות בגלל שלא שומעים מצוות השם, פוגעים בתורה, בקדושה, בשבת, נו, זה מה שלצערנו, אוהו, היה בצורה מאוד חזקה, הסתה כנגד החרדים, התורה, הקדוש ברוך הוא, נו, כנראה שזה מה שכתוב פה, שלא שומעים לשמור, כל אשר סביבתיך, ראית למופת בזרח העולם, לא, הם רואים כל העולם, רואים את מה שקרה, מפחיד, דברים שישמרו ללא ספק, לדורות, רואים כיפור, רואים כיפור, וממשיכים הלאה ורואים בדיוק מצב שיש לנו היום, בניך ובנותיך נתנים לעם אחר, למה בשבי? בניך רואות, וזרענו חלות מלאם, כן. אין לידך לעשות שום דבר, לא יכולים לעשות שום דבר. נתחיל. אם כן, מי מאחרי זה, מי יזם את הכל, יזם? איראן, כן. המנאי, המן של היום, חז"ל אומרים, בגמרא, סנהדרין צדיק זין, עוד א', אם ישראל עושים שבעה ברצון, נעמיד על המלך קשה, כאמן, צרות נוראות, גזרות נוראות, שבסוף יבחרו ישראל, צרינו הרבה דם לשפר בינתיים, שרק שמירת התורה תציל אותם. וזה מה שתורה אומרת פה, שמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם, למען תזכירו את כל אשר תעשו, עושים הצלחה, זה רק שמירת התורה. איזה פשוט גדולות. אם השם לא ישמור עיר, שם שנגד שמר. אם חס ושלום פוגעים בשם, בקדוש ברוך הוא, נו, לא שומר את העיר. ונכנסים 8,000 מחבלים.